קצת לגבי ניהול קבצים. כל הקבצים עצמם שאנחנו פותחים באים פה בלשוניות כאלה. כשאנחנו רוצים לסגור אחד מהם, ניגשים לאותו קובץ, נניח הקובץ הראשון, וכאן ב-X אנחנו יכולים לסגור. הגודל כאן באחוזים בא להגיד לנו באמת עד כמה התמונה היא גדולה יותר ממה שאנחנו רואים. כלומר, במקרה הזה רק רואים 32%, אז התמונה עצמה היא פי 3 בגודל הזה, כאן היא חצי מהתמונה, מה שאתם רואים. פעולות הקובץ נמצאות או באייקונים כאן הראשונים, כל הקבוצה הראשונה הזאת היא למעשה כאן, עד למקום של המדפסת, או בתפריט פייל, וזה מחולק לפי קבוצות. קבוצת הפתיחה, סגירה, ניו וכדומה, והקבצים האחרונים ששימשנו. בצד מופיע לכם כאן את קיצורי המקשים לכל אחת מהפעולות. כלומר, כשאני אקיש קונטרול O, אני אקבל ישר את הנושא של פתיחת קובץ. שימו לב שאני בא לפתוח קובץ, יש כאן מגוון לא קטן של סוגי קבצים שהמערכת מכירה בהם ודעת לפתוח אותם. באותו רעיון שאתם באים לשמור קובץ, פייל, save as, המערכת כאן נותנת לכם מגוון גדול מאוד של סוגים, שגם אתם יכולים לייצא את הקבצים לסוגים אחרים של קבצים. אפשר מפה לייבא את זה מתוך הסורק, מתוך הסקנר, וכאן פעולות השמירה במקום הזה, בפעולת השאר, השיתוף עם פייסבוק וכל שאר אותם פליפר וכדומה, גוגל פלוס, ישירות מתוך התוכנה עצמה. אם אני רוצה לשמור את זה לאופיס, לוורד, אקסל וכדומה, אבל לא כתמונה מרובעת. בשלב הראשון אתם צריכים לבטל את הבקראונד, ניתן כאן דאבל קליק, ואתם רואים הוא קורא לזה סתם שם אחר, זמני, כאן, Raster 1. אני הולך על מטה הקסן למשל, מגדיל את הטולרנס לטולרנס גבוה מאוד, ואומר לו כאן, תחפש את האזור הזה, קצת הגזמתי עם הטולרנס, אז בואו נראה קצת, כי אחרת הוא סימן את כל התמונה עצמה. גם זה קצת too much, נמצא את הנקודה המתאימה. יופי. אז הנה כאן הוא סימן את האזור הזה, ואני יכול כאן בדילית למחוק אותו. ברגע שהפכתי אותו שהוא כבר לא לייר 0, אז אפשר למחוק אותו. קצת מחקתי, אוקיי, בואו נראה. לא אידיאלי, אבל אם אני רוצה לשמור את זה ככה, שאני אוכל לפתוח את זה באופיס בצורה שכזאת, אז כשאני עושה אותו כאן, File, Save for Office, הוא שומר את זה בקובץ PNG. קבצי PNG הם Portable Network Graphics, זה קבצים שהתוכנה יודעת לפתוח אותם כמו שהם, וגם בתוכנות האופיס, ואז תקבלו אותם כלוגו, כמשהו עצמאי ללא כל הרקע מסביב. בהמשך תפריט הפייל, יש כאן כל הפעולות השיתוף, אם זה אומר למדפסת או לאימייל, בהנחה שמוגדר לכם אימייל ברת מחדל, והוא הופך אותו ישר לאטאצ'מנט למסמך עצמו. כאן יש לנו את קודות הפרינט, ההדפסה, ואני יש לנו כאן בהחלט כלים לא מעטים בנושא של ההדפסה, אפשרות fit to page או center on page, upper left אפשר לשים אותו בכל אחד מהצדדים, או כאן בנושא של קסטום אתם קובעים את המידות עצמם. כמה העתקים זה המקום עצמו, גם לגבי גדלי הדפים והאופסט, המרווחים מהשוליים. אפשרות נוספות, אנחנו יכולים להדפיס את זה בשחור לבן, בגרייסקייל, באפור, או אם אנחנו רוצים ל-CMYK, הפרדה של CMYK. בנושא שאתם באים להכין את זה לבית פוס ושם יש להם קרופ מרקס, הם רוצים את סימני חיתוך, זה המקום להגדיר את זה. זה כאן בפינה, את כל אותם סימני חיתוך, ואז אתם מייצרים אותו בצורה שכזאת ומדפיסים, ואז עם הגילוטינה אפשר יהיה לחתור בצורה שכזאת. גם יש כאן במרכז נקודות האמצע, אחרי שהם חותכים ולא נשאר, אז באמצע נשארים כאן עם סימנים. יש את הנושא של registration mark, כל זה, כל מיני הגדרות חשובות שאנחנו יכולים להוסיף בזמן ההדפסה. את ה-image name, את השם הקובץ פה למטה בחלק התחתון. אז זה לגבי ההדפסה, בהחלט כלים המקצועיים, כל מה שנדרש עבור ההדפסה עצמה. ובחלק התחתון אנחנו יכולים לייבא ולייצא, לייבא את זה מה-screen capture, מלוחד המסכים. או אנחנו יכולים לייבא את זה מתישורות מהסקנר, או מהמצלמה עצמה. אותו כנל, אנחנו יכולים לבצע כאן ייצוא, ולהוציא את זה לכל מיני סוגי קבצים, אם זה אומר ל-wallpaper, לנושא קבצי JPEG, PNG, GIF וכן הלאה. נושא של סקריפטים, אפשר לבנות פה ממש תהליכים, ללמד אותו כתוכנות, כמקרו של רצף של פעולות, להתחיל בסטארט ריקורדינג, ובגמר הפעולה לשמור את זה, ואז אפשר את אותה פעולה לבצע, אם זה תהליך מסוים שאתם נוהגים לעשות על הרבה מאוד, על קבצים נוספים,
אם זה הוספת חתימה, אם זה שינוי הגודל, איזה מבנה מסוים, כל פעולה כזאת, זה נקרא batch, ואז אנחנו מקליטים את הבאץ' וכאן אנחנו יכולים להריץ אותו כל פעם שאנחנו רוצים. אז בגדול אלה הנתוני הפייל.